שלום. צהריים טובים. תמיד מצער אותי להפסיק סדרי גמרא, אני באמת לא מבין למה צריך. חבל, אנשים יושבים, לומדים, מה צריכים לשמוע אותי עם ה... תלמדו גמרא, זה הכי חשוב. הנושא. אולי נשנה את השעה הרביעי, אני אלך, ימשיכו את הסדר? לא, לא. רשב"ן, לא, הרבה יותר חשוב רשב"ן. נתחיל מתוך הגדרת המציאות שהיא חשובה. אנחנו חיים בתוך עולם חילוני, נקודה. מה הכוונה עולם חילוני? סביבנו באופן גלוי רוב החברה הסובבת אותנו היא חברה שלא מקיימת תורה ומצוות. אני לא יכול להגיד שרובה לא מאמינה, כי תמיד אפשר להתווכח על זה, אבל באופן מעשי היא חיה חיים בפועל שהם לא קשורים לאורח חיים דתי, לא בקיום מצוות, לא במחויבות אל המצוות. יהיו הרבה כאלה שיהיו לך, באמת אולי זה גם אמיתי, הרבה מהמצוות אנחנו מקיימים, בטח מצוות של בן אדם לחברו, אנחנו גם שומרים יום כיפור, שבת ברמה מסוימת. בסוף, אחרי כל ההתפלפלויות וההתפתלויות שהציבור הציוני דתי מאוד אוהב לעשות, שבעצם כולם מאמינים ו... עזבו, אנחנו חיים בעולם חילוני. זה החברה במדינת ישראל, אבל יותר מזה, וזה מה שחשוב, זה החברה המערבית שבתוכה אנחנו נמצאים. לא לחינם ראש ממשלת ישראל הקודם, גם הנוכחי, מנפנפים בכל במה אפשרית בעולם שהאסטרטגיה החשובה שמדינת ישראל קיימת זה בגלל שאנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. הדמוקרטיה זה מבנה שלטון, מבנה ארגוני לסדרי חיים כלליים, שהוא מבנה ארגוני מערבי. לא כולם מסכימים איתו, יש מלוכנות, יש רודנות, לא משנה, יש שלטון דתי, מסביבנו יהום הסער. על מה המיוחד במדינת ישראל? שאנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. חשוב לנו להבליט את זה. אנחנו שייכים לעולם המערבי. מבחינתנו, העולם המערבי הוא עולם מתקדם, הוא עולם חירותי, הוא עולם חושב, הוא עולם משכיל, הוא עולם מתפתח, הוא עולם מדעי, הוא עולם תבוני. נראה לי, אמרתי את כל השבחים. ולכן אנחנו מתגאים בזה שאנחנו חלק מהעולם המערבי. זאת מדינת ישראל. עכשיו, אנחנו חיים בתוך דיסוננס. מה זה דיסוננס? מה?
ניגוד פנימי, צוין. כי אנחנו, כאנשים דתיים, תכף נחבר את זה למילה ציונות דתית, טוענים של המהלך שמתחולל בעם ישראל ב-200 שנה האחרונות, אולי קצת יותר, יש כאלה יגידו קצת פחות, לא משנה כרגע התיארוכים ההיסטוריים, יש משמעות דתית גדולה. ברור, אנחנו מתפללים כל יום ב-18 שלוש פעמים, מי שזוכה, מקבץ נדחי עמו ישראל. זה קורה עכשיו, קיבוץ גלויות. ממצב שבארץ ישראל לפני 200 שנה היו בערך 15,000 יהודים, למצב שיש 8 מיליון פלוס, זה טירוף מערכות, חיובי. זה קיבוץ גלויות. ארץ ישראל חוזרת ופורחת, נותנת פירותיה בעין יפה. זה, כלומר, יש יכולת לקיים חיים כלכליים, מדיניים, לאומיים בארץ ישראל. זה התקיימות חזון הנביאים של יחזקאל. זה שיש לנו שליטה עצמאית, אנחנו אדונים לעצמנו משנת 1948, בפועל כמדינה, כלאום, זה משהו שלא היה לנו מאז שגמרנו להיות מוגלים מארצנו בסוף חורבן בית שני. מתחילת הגלות ועד מרד בר כוכבא שהסתיים היישוב היהודי בארץ ישראל, אנחנו 2000 שנה כמעט לא היינו אדונים לעצמנו, לא היה לנו שלטון כלשהו של יכולת להחליט על עצמנו בעצמנו. זה פלא עצום. אני אמנה עוד שבחים שמתחוללים בתוך התהליך הזה. יש פריחה חדשה של עולם התורה אחרי השואה הנוראית, יש צבא, יש לנו סייעתא דשמיא, צריך להסתכל על זה באופן כללי יותר. סביבנו יהום הסער עם 500,000 מוסלמים, שחלקם הם חובבי ציון א' וחלקם הם חובבי ציון ב', כמובן כולם שונאים אותנו, חצי מיליארד, 500,000,000 מוסלמים סביבנו, ממלזיה, דרך מרוקו, איראן, עיראק, טורקיה, מצפון למזרח, לדרום, בסדר, רק במערב אין אף אחד ששונא אותנו, יש שם ים. אז 500,000,000, 500,000,000 מוסלמים, אם תצרפו את כל המדינות כולם, שבודדות נמצאות איתנו בכינון מערכות שלום, ובכל זאת, צבא ההגנה לישראל מטיל אימה עד כדי חוסר התקפה והתייאשות מלנצח את המדינה היהודית בכוח, הלא דבר הוא. זה נס גדול, זה הארת פנים גדולה, שכל מי שחי חיי אמונה, מבין, מאמין, מביט על המציאות הזאת כמציאות רוחנית, אמונית, דתית, שמתגשמת לנגד עינינו. עכשיו, מה הדיסוננס? תכף אנחנו נעמיק אותו. האם מה שמתחולל פה במדינת ישראל זה חילוני או דתי? זה רצון השם או לא רצון השם? הראיתי את הצד השני, יש פה הרבה דברים פלאיים שמתחוללים עכשיו, שוודאי רצון השם ביד עבדיו הנביאים, אבל באופן מעשי, גלוי, ניכר לעין, אנחנו נמצאים באחד המשברים הרוחניים דתיים הכי גדולים שהיו לעם ישראל, אם לא הגדול שבהם. מאז מלחמת החשמונאים ביוונים, וסתם הנחות שאנחנו עושים לעצמנו, ובמתייוונים, לא היה מצב רוחני מעשי כל כך קשה בעם ישראל. ניתוק כל כך גדול מחיי תורה ומצוות דה פקטו, בלי קשקושים על נשמות, פנימיות ואלוהות. מחילה. בסדר? בפועל, כל כך הרבה מחללי שבת, כל כך הרבה זימה וזנות, כל כך הרבה פירוק המשפחה, כל כך הרבה אנשים שלא מניחים תפילין, לא היה בעם היהודי הרבה זמן.
אז באיזה תהליך אנחנו נמצאים? ואני תכף אגיד לכם את ההשלכות המאוד חמורות דווקא לגבינו. הציונות הדתית. הבנתם את הדיסוננס? אנחנו ציונות או דתית? חילוני או דתי? אנחנו בעד או נגד? כי הרבה פעמים כשאתה מאמין במשהו, אתה הולך על כל הקופה. אין לך מחיצות. אין לך הבדלה. קשה לך מאוד לעשות חלוקה בתוך מה שאתה מאמין בו בלהט. ואז נוצר בלבול מאוד עמוק של מבט מעורבב שבאמת, באמת אני אומר, מה אנחנו רוצים מהנוער? כלבנה ממכן, הנוער הבוגר. מה אתה רוצה? נתת פה מושג שאם אתה חופר בו, ותכף אני אחפור בו עוד יותר, הוא בלתי ניתן לעיכול, כמעט, עד שאתה לא עושה בו סדר מהותי. אבל ממילא המשמעות השנייה היא לבנות את המושג הזה היטב. תכף נסביר את המשמעויות המעשיות של הבעיה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מבו. תודה רבה על המים. טוב, נתחיל מההתחלה. אני מקצר פה דברים שאני מרחיב אותם בשיעורים ארוכים. מאחרי התקופה הרומית, העולם עד העת החדשה, יש תקופה של 1400 שנה, אפשר לתנותוח אותה מ-1300 ל-1550 שנים, שהעולם קורא להם תקופת ימי הביניים. אמרתי את זה פה בשיעורים, שנה בית בטח, אני מקווה שזוכרים את זה. ימי הביניים, להגדיר על תקופה בהיסטוריה שהיא מימי הביניים, אני ממשיל את זה לבית. בבית יש לך מטבח, יש בו הגדרה ברורה, פה אוכלים ומבשלים. יש לך סלון, גם הגדרה ברורה, פה יושבים לאכול, פה המרכז של הבית, משחקים עם הילדים. יש לך חדר שינה של ההורים, של חדר שינה של הילדים, של הבנים, של הבנות, של המתבגרים, של... לא משנה. לכל חדר נתת כותרת. ויש באמצע מסדרון. מה תפקיד המסדרון? כלום. לתת מעבר בין החדרים. כלומר, אין לו משמעות בפני עצמו, אלא הוא ביניים. הוא ביניים, הוא בין החדר הזה לחדר הזה, הוא בין החדר הזה לחדר הזה. תקופת ימי הביניים היא בעצם אומרת, זה תקופה חשוכה, זה תקופה של העולם מת בה מבחינת ההתפתחות המדעית שלו, ההשכלתית שלו, הארכיטקטורית שלו, החוכמה שלו, העולם מת. בין התקופה הרומית-גותית הגדולה לבין התקופה של העת החדשה של ההתפתחות העצומה שהעולם תופס בה, ותכף אני אדבר עליה גם קצת, אבל להגיד 1500 שנה שזה ימי הביניים זה טירוף מערכות. אנחנו מאמינים שהעולם חי פחות מ-6,000 שנה, וגם אם תאמר לאלה שחושבים שהעולם חי מיליוני שנים, ודאי שתיעוד ההתפתחות של העולם הוא בתוך הפקטור הזה של שיטתם 7,000-8,000 שנה. אני נזהר בלשוני, אבל זה האדם שאנחנו מכירים, הומו אספניאס. זה המין האנושי שאנחנו מכירים, זה 6,000 שנה. מדויק פחות או יותר דברי חז"ל, לא משנה כרגע. אז 1,500 שנה זה רבע מההיסטוריה. אתם מבינים את הטירוף מערכות הזה? והעולם קורא לו רטרואקטיבית ימי הביניים. זו תקופה שאין מה ללמוד ממנה כמעט. היא תקופת מעבר, היא מסדרון, היא פרוסדור. היא לא תקופה שעומד בפני עצמה. אני אגיע לסוף. ולמה? מה חנק את העולם? מה גרם לעולם לקפוא על שמריו? מה? הדת. הדוסים של היהודים אומרים הנצרות, זה בסדר. הדת. בסדר? העולם היה עם שלטון דתי. הדת חנקה את היקום. הייתה אמונה, ואי אפשר היה לערער עליה, והיו לה הנחות יסוד, אי אפשר היה לחשוב אחרת מהם, אי אפשר היה לחשוב בכלל. אם חשבת יותר מדי והיית קופרניקוס, אז אמרו לך או שאתה חוזר בך או שאתה הולך מחר לעלות על המוקד,
ואתה אולצת לחזור בך, אף על פי שהיית איש מדע. ואז העולם פרץ. מה קרה בפריצה? האמונה זזה טיפה הצידה, לא טיפה, הרבה. טוב, שמענו עלייך, לכי לה... חוריהם, אופי לי מהעיניים. יש פריצה עלינו אומיקרון, סתם. האמונה הזיזו אותה הצידה, ואמרו, יחי האדם, יחי השכל, נקראת תקופה הזאת תקופת ההשכלה. האדם השכיל, נהיה חכם, התחיל להקשות, התחיל לחקור, מעבדות, אוניברסיטאות, מאמרים, ניסיונות, חוכמה גדולה. נתן לשכל שלו מקום גדול. מה מתחולל מהמהפכה הזאת שהיא מתוארכת בערך ב-1650, קחו 300 שנה קדימה, והאדם נמצא על הירח, מטורף. משנים שבהם האדם נסע על עגלה עם סוס המלכים, לא האדם הפשוט. בשנים שבהם תחולת החיים באירופה הייתה לגבר 38, לאישה 36, בגלל מוות כתוצאה מדברים פעוטים בינינו היום, למשל אנגינה, העולם מתפתח, מוצא תרופות, יוצר חיסונים, מתמודד עם מה שהיה פעם נחשב גזרות גורל. אם פעם היה אדם חוטף אנגינה והולך להתפלל, להגיד תהילים, לרבי שיעשה נפלאות, היום הולכים לרופא, מקבלים 20 כדורים, הכאב גרון נגמר, זה לא מתלבש על שריר הלב, תמשיך קדימה בחיים. אם פעם הייתה מגפה של שפעת ספרדית לפני מאות שנים, שהרגה רבע מאירופה, היום תוך חצי שנה פייזר הוציאו חיסונים ותרופות. זה התמודדות של שכל האדם. זה חילוני. זה נותן כבוד לחיי החול. זה נקרא עולם מתקדם. כולנו בפנים מאוד מזדהים עם זה. ברור, אנחנו עולם הערבי ואנחנו שמחים בזה, אנחנו לא הודים, ואנחנו לא סינים או אפריקאים שנמצאים בעולם רחוק. אנחנו חיים בעולם המערבי. יש לנו זהות כזאת עמוקה, אבל אנחנו חייבים להתמודד עם השאלה, אם אנחנו אנשים דתיים רציניים, אז מה מקומה של האמונה? אם באמת העולם המערבי בעצם צמח מתוך חורבנה של האמונה, כי האמונה יקבע את החיים, ותמיד תחזור הנקודה הזאת של העולם החילוני שאומר לך, אתה פרימיטיבי, אתה חי תובנות חשוכות בתפיסת עולם. עכשיו הגל הבא, אתה חשוך במוסר. המוסר שלך הוא עולם חשוך, ארכאי, שייך לעולם מיושן. אתה לא חושב נכון. אתה לא נמצא בחברה המשכילה. זה מהפכה שעוד לפני סגנון החיים החילוני, דה פקטו, היא צריכה לזרוק אור וברור על העולם הרוחני שלנו ביחס לזהות העמוקה שבתוכה אנחנו נמצאים, עוד לפני שאלת הציונות הדתית, זה שאלת המערביות והאמונה. עד כאן צד אחד, צד שני. בתוך המהפכה האדירה הזאת שיש לה, בפעם צריך לחבר, אין לנו זמן, צריך לחבר את שתי המהפכות, מתחולל משהו שהוא לא יאומן כי יסופר מבחינה היסטורית, זה כמו שאומרים גדולי החושבים של העולם הפילוסופי, מה שמתחולל עם העם היהודי זה הצונמי הבא, הצונמי הבא של כל העולם. כל מי שהוא מעמיק לחשוב, טולסטוי, טוינבי, לא משנה, כל מיני שמות כאלה של אנשים רחבים, הם מבינים שמה שמתחולל עם העם היהודי, מה שנקרא פה עכשיו תחיית המתים הלאומית שלנו, שאנחנו באמצעה, היא גורם, זה פנומן, זה משהו שהוא מחוץ לחוקיות של ההיסטוריה. זה שעם אחרי 2000 שנה
קם לתחייה על כל המערכות שלו. הפיזיות, כלומר קיבוץ גלויות, הכלכליות הוא מייסד חיים, הוא מייצר כוחות נפש מגלות של כניעה, שידפון, חולשה, מורח לב, לגבורה, מלחמה, יוזמה ועמידה על הרגליים, והוא מצליח תוך 70 שנה להגיע לאן שמגיע היום העם היהודי, זה פלא בקנה מידה עולמי. עכשיו, זה שני פלאות שמתחוללות יחד במקביל, ויש ביניהם קשר. אנחנו לא נוכל להרחיב על הכל עכשיו. בכל מקרה, מבחינתנו, מבחינת כל מי שציפה לביאת המשיח, כל מי שהאמין בגאולת ישראל, כל מי שהתפלל את צמח דוד עבדך מהרת הצמיח וקרנות הרום בישועתך, מי שכסף למלכות ישראל, מי שרצה לראות אותנו חוזרים לתחייה, לתחיית המתים הלאומית, ממש ממוות גמור, מוות גמור. קשה לי להעביר לחבר'ה כמוכם, צברים שגדלו כאן, את החוויות שלי. אני בן לניצולת שואה, לאושוויץ. אני גם חובב שואה. קורא המון, המון. וכל מי שמעמיק בטירוף הזה שנקרא שואת העם היהודי, ומצליח לגרד את השכבות הראשונות, מבין שמה שמתחולל פה, ואנחנו פה במדינת ישראל, יושבים פה בחלוצה ולומדים בבית מדרש וחיים, זה נס הרבה יותר גדול מיציאת מצרים, בעשרות מונים. אנחנו לא חיים את זה, כי הכל מתחולל פה בדרך הטבע, כאילו על ידי מעשה ידינו, וכאילו דבר רגיל ומובן מאליו, המעבר שעבר העם היהודי משנת 1935 ל-1950, זה... יציאת מצרים זה קטן עליו, נקודה. זה, אי אפשר לתאר את זה, אבל זה סגור סוגריים עכשיו. אחרי אנחנו אומר, אני אומר, אנחנו נמצאים פה בתוך עולם פלאי, שיש לו משמעויות רוחניות כבדות משקל, אדירות, אולי הכי אדירות שקראו לעם היהודי מאז מתן תורה, וכל זה מובל על ידי אנשים חילוניים. מהרצל, שנת 1795, כשהוא מסתכל במשפט דרייסוף, הוא מבין שיש פה אנטישמיות, צריכים לגאול את העם היהודי, לקבץ אותם, להפוך את התנועה הציונית לתנועה, ולחשוף לארץ ישראל כמקלט בטוח, דרך עסקני הציונות בשנות ה-1920, בתוך מלחמת העולם הראשונה, ואחרי מלחמת העולם הראשונה, לייסד את, לדחוף להצהרת בלפור, להתעסק בקליטת עלייה, ועד, אני אומר את זה בחביבות, הדיקטטור הגדול ששלח לנו הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו וחסדיו, שקוראים לו דוד בן גוריון, לא היה דיקטטור כמוהו במדינת ישראל, וכנראה גם לא יהיה. הבחור היה עם יד של ברזל, עכשיו תראו מה הוא עשה, הוא פירק את האצל והלכי, גם מנשקם וגם מעוד כמה דברים, ויצר צבא אחד. עד היום אנחנו מודים לו על זה. הוא עמד מול כל אומות העולם שאימו עליו, שאם הוא מכריז על מדינת ישראל, זה הולכת להיות שואה את העם היהודי, מספר 2, כי הערבים יפלשו וישחטו אותנו. והוא עמד בגבורה נגד כל העולם, והאמריקאים אמרו לו, אנחנו לא נעזור לך. והוא הכריז על מדינה, והאמריקאים עמדו בדיבורם ולא עזרו לנו. קיבלנו נשק מהצ'כים, לא משנה הסיפור הזה עכשיו. אבל הוא עמד בגבורה ומתח צינור מים לנגב, וביד ברזל הוא גם עשה פה תלושים בכלכלה, משמעת כלכלית כאילו קשה מאוד, אנחנו לא יודעים איך היינו עומדים בה היום, אבל בשנת 1951 הבן אדם הביא את כל יהדות צפון אפריקה במבצע מכפיל של המדינה, אני חושב שמעולם לא היה מבצע כזה בעולם, ממיליון 250 אלף תושבים שהיו פה בשנת 1951, ב-1953, אם זיכרוני אינו מטעני, יש פי 2 במדינת ישראל תוך שנה ומשהו, 2.5 מיליון איש. אתם מבינים מה המשמעויות של זה? זה פי 2 אוכל, פי 2 עבודה, פי 2 חשמל, פי 2 כבישים, פי 2 בתים, פי 2 ילדים, פי 2 מוסדות חינוך, פי 2 מוסדות רפואה, מה שאתם רוצים, הכל צריך לצמוח
בקריטריונים של 1.5 מיליון איש בשנה וחצי. אף ראש ממשלה לא היה עושה את זה בעולם. אבל זה היה בן גוריון. הצד השני של המטבע זה שהוא לקח את כל המרוקאים האלה, החילה, והעביר אותם על דתם. על תרבותם, על מסורת אבותיהם, כתפיסת עולם, קור היתוך. קור היתוך הכוונה, אני אשכנזי משכיל, כולם יהיו כמוני. זה הביטוי שצהל הוא קור היתוך, זה משם. כוונה, אנחנו נתיך את מי שלא כמונו להיות כמונו. לא משנה, בסדר. השם חשבה לטובה. אבל זה הבן אדם. ומי שיצר את הדבר הזה עם שני הצדדים הקשים שלו, היה בן אדם חילוני. זה לא היה הרב הראשי לישראל, זה לא היה הרב קוק, ולא הרב צבי יהודה, ולא הרב ניסים, ולא הרב עוזיאל. זה לא היו האנשים האלה. מי שמוביל את מדינת ישראל כבר 70 שנה, זה אנשי חול, אנשים כישרוניים מאוד, אנשים מוצלחים, יש יותר, יש פחות. והנקודה שמדליקה אותם זה בניית עולם החול של מדינת ישראל. עכשיו, אל תוך זה יש בחברה הישראלית שלוש קבוצות שנכנסות להגדיר את עצמם. אומרת החברה החילונית הדבר מאוד פשוט. אנחנו חילוניים כי התקדמנו עם העולם המערבי. התהליך הזה הוא תהליך של חול שיש לנו בו סימפתיה גדולה כי אנחנו חירותיים, אנחנו לא נרדפים. אנחנו חיים במדינה בהוואי חילוני, חיים חילוניים, ואנחנו מסבירים לעצמנו על העם היהודי, זה לא משנה, זה לא הסוגיה עכשיו. יש קבוצה שנייה שהיא בקצה השני, קוראים לה חברה החרדית. היא אומרת, לא יודע להסביר את כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא, זה לא הנושא שלי כרגע, תפקידי זה לשמור על גחלת היהדות. תראו מה קורה לעם היהודי. בואו נעשה חשבון שנייה, מתמטיקה, בסדר? אתם טובים במתמטיקה? לא עושה מתמטיקה קשה. במדינת ישראל יש היום 20, בערך 20 מנדטים דתיים. בואו נוריד את הערבים, שגם שם יש מנדטים דתיים. בואו נוריד שנייה את הערבים שהם לא מהחשבון של העם היהודי, סליחה על ה... אולי ערוץ 13 רוצה לעשות עוד כתבה או משהו. בסדר? בואו נוריד שנייה את החשבון של הערבים. נראה לי יש פה 106 מנדטים יהודים, מתוכם כ-20 מנדטים דתיים. זה אומר 18% מהאוכלוסייה במדינת ישראל היא אורתודוקסית. עכשיו תעשו את זה בעולם כולו, בכמות היהודים שיש בעולם ביחס לכמות האורתודוקסים, להערכתי זה בין 12-15% ונקרא פירגנתי. נכון? אני חושב שאני לא טועה. זאת אומרת, אומרים החרדים, העם היהודי, אף על פי שנהייתה לו מדינה, ואף על פי שהוא מגן על עצמו, ואף על פי שיש פה תהליכים מופלאים, אבל הוא כבר לא יהודי. הוא לא יהודי! יהדות זה להיות קשור לתחתית מעמד הר סיני. עכשיו קראנו, 10 הדיברות. זה אמונה באלוהים. שיש אלוהים שהוא ברא את העולם, הוא משגיח ומצווה. והוא נותן תורה לעמו ישראל, ואנחנו מחויבים אליה, ויש לנו מוסר יהודי, ותפיסת עולם יהודית, וכל זה נשחק ולא קיים היום. ולכן, עזוב אותי מהבלבלציה של כן מדינה, לא מדינה. בעיניי אומר היהודי החרדי, זה משני, אפשר להתווכח על זה, כי עכשיו מגדיר אותם. אני תפקידי לשמור על התורה בישראל. עכשיו הגענו למושג הכלאיים האדרוגינוס, שנקרא ציונות דתית. מה אנחנו? אנחנו שומרים על המדינה החילונית, או אנחנו שומרים על התורה? האם אנחנו, שאולי רצינו להגיד, אנחנו גם זה וגם זה, בפועל, עזבו אתכם מכותרות, אנחנו שם? במה שנקרא מושג חברתי סוציולוגי. כיפות סרוגות. האם לאור כל מה שאמרתי עכשיו,
האם יש שקר לבוא ולומר, אנחנו מזהים את עצמנו, ואפשר גם להסביר למה, כאנשים מערביים, כאנשים שרוצים קדמה, טכנולוגיה, חיים טובים, ואנחנו מזוהים מאוד עם הערכים שיצר עולם החול, תכף אני אסביר את ההבדל בין זה לבין תרבות, שנייה אחת, ולכן אנחנו, אל תיעלבו ממני, אנחנו חילוניים עם כיפה. עבר? ככה? בלי צעקות, בלי כלום? תצעקו עליי. יפה, הנה אחד, צוין. איך אתה מגדיר דתי? אני אגיד, דתי זה אדם שמחויב לשולחן ערוך. או איך קוראים לך? נווה. שאלה מצוינת. שואל נווה, האם אי אפשר לחיות חיים של קדמה מערבית טכנולוגית בלי חיי התרבות? אני מחלק את זה לשלוש. אחד, קדמה טכנולוגית, אני אקרא לזה מדע. הקצה השני והנמוך בעיניי זה התרבות. ובאמצע, אולי מעל שניהם, עומדת שאלת המוסר. כוונה, מה הערכים המוסריים שאני מאמין בהם? אולי אני אשאל את השאלה העמוקה, האם אני, כשאני חי חיים דתיים, קרי, נווה מניח תפילין בבוקר, מתפלל מנחה בצהריים, שומר שבת, האם נווה מרגיש שהוא עושה מעשה דתי? או מעשה מוסרי. הבנת את ההבדל? האם אני רואה את התורה כמוסר שלי, אז אני אוכל גם לפתח סביבת תרבות, חיים ופעולות מעשיות. אם אני רואה את התורה כאובייקט של פולחן דתי בבית הכנסת, איך שאני אצא מהמבנה הזה לפנימיות, אני אחיה חיים חילוניים. בסדר? הגדרתי טוב? תכף נדבר על המושג שאתה אומר. אבל הנקודה הזאת, האם אנחנו, כן, שלום, מה המצב? געגעתי לשאלות שלך. כן. כן. מי? שהוא תופס את עצמו כמחויב לשולחן ערוך. בסדר? מעולה. גם גוי מחויב לשולחן ערוך בשם מצוות בני נוח. כן, אני יכול להמשיך? יאללה, על הכיפק. כן. אני חושב שרוב רובנו עלולים להיות כאלה שכיוון שאנחנו חיים את החיים הטכנולוגיים המערביים ויונקים ממוסר מערבי, אז הקיום תורה ומצוות שלנו הוא נעוץ בשני היבטים. או חברתי סוציולוגי, אני קשור לחברה, אז אני כבר עושה כל מיני פעולות מסוימות, ואז אני יכול לוותר על רוב השולחן ערוך. העיקר שאני חי חברה ציונית דתית. שתיים, אני חושב שזה לא יכול להחזיק מעמד. אם בן אדם, שהוא אדם ערכי, אדם טוב, אדם חושב, אדם חכם, אדם מוסרי, לא חושב שעולם נקרא לזה הבית כנסת, והחיים היהודיים הוא משקף את עולם הערכים שלו, זה לא יחזיק מעמד. אני חושב שרוב האנשים הם אנשים מוסריים. אנשים שרוצים לעשות טוב בחיים שלהם. יש מיעוט שהוא לא כזה. כל זמן שלא תהיה קורלציה, התאמה, בין העולם המוסרי שלי לעולם הדתי שלי, העולם הדתי שלי יפסיד. כל זמן שאני אזהה את המוסר כנתון בין מרץ למפלגת העבודה, אז אני אגיד כל הזמן, כן, הם המוסרים, אבל אנחנו הלאומיים, אנחנו שומרים על ארץ ישראל. אבל בסוף, בחברה האנושית, בן אדם נורמלי, רוצה להיות אדם מוסרי. אדם טוב. הוא צריך לברר לעצמו את הערכים המוסריים, האמונות, קוראים לזה אמונות, שבהם הוא דוגל. הוא רוצה לחיות בשלום
עם אורח החיים הדתי, והעולם החילוני מציב לנו אתגרים, חד משמעית. לא רק אתגרים, כל היום מדברים על האתגרים, איך אני אסתדר עם האינטרנט, עם הפורנוגרפיה? איך אני אסתדר עם, כשאני הולך לקניון ואין לי תעודת קשות? זו שאלה טובה. אבל לפני כן, אדם צריך לשאול את עצמו, האם לאכול כשר העמקתי בזה? למה זה עולם מוסרי שלי? למה זה ממלא את העולם הפנימי שלי? ואז אני יכול להתמודד. האם אני רוצה לחיות חיי צניעות, קדושה וטהרה כערך, לא רק כסור מרע, כאידיאל של החיים? זה נותן לי כוח איך להתמודד עם מה שהאינטרנט מפתה אותי. אם אני לא מבין שזה ערך, אלא כל יום רק אומרים לי שאלות של או עולם הבא, או חשבונות כאלה ואחרים, קשה מאוד לבנות עם זה אורח חיים שלם. אני חוזר, ממשיך. אני רוצה לחלק פה, ועשיתם את זה טוב, בין עולם מדעי, שותפות בבניין הארץ כלליות, לבין עולם תרבותי, שזה נראה לי אחד הבלבולים הגדולים שמתחוללים בתוכנו. נדמה לי שכבר בדור שעוד לפניי, שאלת התורה והמדע נפטרה. כל מי שהולך היום לבית חולים יראה, אני אומר לכם, גם בבאר שבע, גם בירושלים, לא יודע, באזור המרכז, כנראה זה עכשיו מתחיל, עשרות רופאים דתיים, אנשי תורה, אנשי מדע, צמחו בישיבות הסדר, יש לי חברים שלמדו איתי בנתיב מאיר, הם תלמידי חכמים והם רופאים, והם עסוקים בהייטק והם מדענים, בכל מיני מקומות. נדמה לי שהשאלה הזאת באמת כבר לא מטרידה אותנו. אפשר לסדר תירוצים, ויש הרבה על הפערים בגיאולוגיה, בין גיל העולם לבין בריאת העולם, בין תפיסת התורה לתפיסת המדע, זה כבר פסה, זה כבר אחרינו, בסדר? זה לא הנושא. אין סתירה עמוקה, אמיתית, שהיא גם דוקרת אותנו בנושא תורה ומדע. ילכו יחדיו. כל מי שרוצה, יפתח ספרים, הרב נתן אביעזר, הרב וינר דבר על זה הרבה, יש קצת ברב אלי הורוביץ, נראה לי איגרת של הרב קוק, לא באמת קשה. אלא שהחיים המערביים מזמנים לנו שני התמודדויות. אחת זה ההתמודדות המוסרית שדיברתי עליה לפני רגע, אולי אני עוד יחזור אליה, שהיא שאלה אמיתית. היום זה דוקר בנושא מעמד האישה ועל הטאבים ובשאלות המוסריות שבדבר, מקום הרגש לעומת מקום השכל, כלל ופרט, יש בזה סוגיות שצריכות להתברר. אבל חוץ מזה גם מוצב בפנינו עולם שהוא עולם שקשור לרגש ולדמיון, עולם סרטים, עולם הצגות, המחזות, ועוד יותר כאשר הטלפונים הם כל כך נגישים וזה אופף אותנו 24 שעות, שהוא עולם של התמודדות מוסרית. אדם תמיד היה לו יצר הרע, מברו אדם אלוקים אדם על הארץ ועד היום. ההתמודדויות השתנו. מה שכותב המסילת ישרים בחובת האדם בעולמו, ודע לך שהעולם הזה זה מלחמה פנים ואחור, יש אנשים שהניסיון שלהם זה שהם עניים ואין להם מה להכין את הילדים, כן אוכל כשר, לא אוכל כשר, אוכל זול, אוכל יקר, לגנוב, לא לגנוב, להעלים מס, לא להעלים מס. כשיהיה לכם משפחות, תדעו לכם שזה התמודדויות. ויש אנשים שמתמודדים בתחום העריות, תמיד היה. היה בוחר משפחותיו, על עסקי משפחות, וזה, וכל דור זה הולך ומתפתח. כאילו, ההתמודדויות שלו. יש לפעמים עושר שמביא לך התמודדויות. אדם עשיר, הוא הופך להיות קמצן, הוא הופך להיות דורסן, הוא הופך להיות נרגן. הוא הופך להיות מזלזל באנשים העניים שסביבו. אומר שם במסילת ישרים, העולם הזה מלא מלחמות, העושר, העוני, הרעב, הסובע, מלפנים ומאחור, שדה מוקשים, אתה צריך ללכת נכון. זה התמודדות. העולם התרבותי, ועכשיו אני מגיע לחיבור בין הדברים. כיוון שנער ציוני דתי חפץ בטובת העם שלו, וחפץ בטובת המדינה שלו, והוא אוהב ישראל גדול, והוא אדם ערכי, כך אני חושב, והוא אומר,
מה שמשודר לי מגיל צעיר, ולא לבלבל עכשיו בין שני הצדדים שאותם כל הזמן ניסיתי להדגיש, זה שאני חלק מהחברה הישראלית, ואני חושב שזאת טעות. אני חלק מהחברה הישראלית בכל הטוב שמתקיים בגלל שאני מאמין בטוב הזה. אני מאמין בגאולה הזאת, ואני מאמין גם בקדמה הזאת. בשאלת נווה, אני מאמין בזה. אדם לא צריך לחיות בעוני. אדם לא, או לא יודע בדיוק, ללא מכשירים מתקדמים, בסדר? כל אחד לפי עניינו. אבל תדע לך שזה יוצר התמודדות. כי אם זה מרכז החיים שלך, אתה תגלוש, העושר ייצור לך איזה בעיות. עוד לפני שדיברתי על התכנים באינטרנט, אם אדם כל חייו חושב רק על רווחת הפרט שלו ושהוא יהיה מסודר במה שנקרא בחברה בחוץ, על כורחו שהוא ייקח עבודה ראשונה, שנייה, שלישית, הוא ואשתו, הילדים יגדלו איך שיגדלו, והמבנה המשפחתי משתנה, עוד אם יש דיברת על ההתמודדות עצמה. אדם צריך לאזן בין דברים, כל אחד לפי עניינו, זה לא הנושא שלי כרגע, אבל האמירה היא שזה שאנחנו חלק מה... שאוהב את המדינה, את הגאולה, את קיבוץ הגלויות, את ההתנדבות, את העזרה, את ה... את ה... את הדברים המופלאים שהנוער שהציבור הזה עושה, מכנפי רוח ועד התנדבות עם זיכרון מנחם, ואין סוף דברים טובים שעושים פה לטובת החברה במדינת ישראל, אל תתבלבלו, יש חלקים שאנחנו לא חלק מהחברה במדינת ישראל. אנחנו לא, כי היא חברה חילונית, ואנחנו ציונות דתית. הכוונה להיות ציוני דתי, זה אומר, אני לוקח את כל הטוב שנמצא בתנועה הציונית, את הערכים, את האמת, את, ה, את, ה, את, ה, את הדברים החיוביים. תכף אני אדבר פה על ה... בעיניי פחות, מה המהפכה האדירה שעשה עולם המכינות בתוך הציבור הזה. ואני חושב שזה דבר מאוד חשוב, אבל כל זה לא נוגע להתמודדות הערכית שלי עם, עם החיים של ה... של ה... סליחה על הביטוי, חיי בהמה. שמתחוללים בחוץ. אני רוצה לספר סיפור קטן, יש סיפור שהוא כבר מפורסם, אז אני לא אפשר לספר אותו, שאני מה, שהיה לי מה, מה, מהסדיר, אני אספר משהו מהמילואים. היה אחרי חומת מגן, לא גייסו אותנו חומת מגן, אבל אחרי חומת מגן היה עוד איזה משהו, לא זוכר כך קראו לזה, סמיכת קרוצים, כבר לא את כל השמות, אני לא מתבלבל. לקחו אותנו לטולקרם, בפלוגה שלי לקחו אותנו לטולקרם, צו 8 זה היה, צו 8 כמה זה לא מוגבל, אם אני זוכר נכון, היינו שם קרוב ל-40 יום, בלי לצאת. ואתה מגיע לטולקרם, אז בהתחלה אתה מאוד דרוך, כי זה, אתה במלחמה, ממש, יורים עליך, על הנגמשים, זה קיצור. ולאט לאט אתה נכנס לשגרה, אתה גם מבין את המשימות, וכמו שקורה לכל החיילים, נכנסים לשגרה. זוכר אחת השבתות האחרונות, זה היה אולי אחרי חודש, קרוב לחודש. היה מאוד חם, זה היה בקיץ, ניסיתי לישון, שבת בצהריים, ירדתי משמירה, לא זוכר מה היה, הלכתי לישון בצהריים. וישבו שם ארבעה חבר'ה, זה היה אוהל גדול, והיה לי קשה להירדם, היה חם וזה, פטפטו, בסדר, לגיטימי. עכשיו, זה היה, אני רוצה להגיד לכם, זה אנשים נשואים, זה הורים לילדים, יש להם ילדים בבית. נראה לי לפחות לשלושה מתוך הארבעה שהיו שם, כל הזוכת כולם. היה שם חבר אחד, אחד חבר טוב שלי. ופתאום הם התחילו לנבל את הפה, אבל מה זה לנבל את הפה? בתיאורים, שפחות אז חשבתי, אמרתי, תגידו, אתם נורמליים? אם הילדים שלכם היו פה, הייתם מדברים ככה? אם האישה שלכם הייתה שומעת איך אתם מדברים על נשים אחרות בפרטי תיאורים? אני... מה, לא ידעתי מה אני עושה. ניסיתי להתהפך, להתעלם בזה. באיזשהו שלב הרגשתי שהלב שלי מתפוצץ, ממש, פשוטו. קמתי. עכשיו היה רגע הפדיחה, הם מסתכלים עליי, ככה ארבעת, וואי וואי וואי. קמתי, נתתי בהם איזה מבט מזרה אימה ויצאתי מהאוהל. לא אמרתי מילה, הלכתי לאכול צהריים, לא עשיתי קידוש באותו, צוחק כבר מה זה היה. ישבתי בחדר אוכל, הייתי לבד. ואז הגיע חבר שלי, בחור מתוק, ממש, ממושב בצפון, זה כפר יובל. הוא אומר לי, נמבורג,
אמרו לי, אנחנו לא... אנחנו נגד כפייה דתית. זה תמיד כאילו, זה לא נעים, אנחנו נגד... אתם לא... נכון? לא אמרתי לך מילה. דבר איך שאתה רוצה. אני לא חייב לשמוע את מה שיש לך להגיד. אז כאילו, הפוך על הפוך, אנחנו גם נגד כפייה חילונית, מה שנקרא. אז הוא אומר לי, בסדר, נו, בצחוקים, בזה. דפקתי שם על השולחן. אמרתי לו, תגיד לי, ניר, אתה שומע מה אתה אומר? יש לך שלוש בנות! אתה מוכן שהן היו שומעות? שתי דקות מהשיחה הזאת! הוא פתאום נרתע אחורה. וראית שהוא לא קולט. כאילו, הוא פתאום מישהו העמיד לו מראה. אמרתי לי, איפה אתה חי? אמרתי לו, איך אתה יכול לדבר ככה על נשים אחרות? אתה אוהב את אשתך או לא אוהב את אשתך? אמר לי, מה זה קשור? אמרתי לו, מה אתה אומר לי מה זה קשור? נתתי לו שם שפכתי. אמרתי לו, תגיד לי, אתה בן אדם או אתה חיה? מה זה? איך אתה מתייחס? איך אתה מדבר? אתה איש משפחה. אין לך שום נקיפות מצפון. לא, מה שאתה אומר ומה שאתה חושב זה חלק מהעולם האישיותי שלך. דיברתי איתו ברוממות. האם כשאתה חלק מהחברה הישראלית, אתה יכול לשמור על עולם פנימי? זה לא קל. כי זה ללכת נגד החברה. זה ללכת נגד המיינסטרים כאילו. זה לפעמים לדעת שאתה לא תישן בשבת בצהריים, אתה לא תשמע דברי נבלה. או לשון הרע, או רכילות. למה זה שאני חלק מהציונות, ואני בא ומשאיר אישה עם חמישה, שישה ילדים, ויוצא להילחם, יכול שכבר הייתי עם פטור, בטול קרם, לסכן את עצמי, ולהיות חלק מהציונות, ולהיות חלק מהצבא. האם זה גורם את זה שאני צריך אחר כך להתרפס ברמת העמדה המוסרית הפנימית שלי, ואני אומר את המשפט, והציונות שוחקת לי את הדתיות? או שכשאני אומר ציונות דתית, אני אומר, אני רק דתי, רק, אני לא ציוני במובן הזה. אני אדם דתי. למה אני חלק מהתנועה הציונות? כי הקדוש ברוך הוא ציוני. כי כשעם ישראל חוזר לארץ ישראל, זה חלק מהעולם הדתי שלי. זה חלק מהעולם האמוני שלי. אני שתול בנביא יחזקאל. בן גוריון הוא רק צינור. אני שתול בתלמידי הגר"א. הרצל הוא רק צינור. אני שתול ותחזינה עינינו בשולחן לציון ברחמים, ואני רואה חזרת שכינה דרך המדינה הזאת. וכל הקלקולים זה לא חלק מזה. אז אני בונה עולם שלהיות ציוני דתי זה לא משהו סוציולוגי חברתי שמוגדר בין בתי הקולנוע לחופי הים המעורבים של המרכז. זאת משנה אמונית מסודרת גדולה מאוד שצריכה באור. היא צריכה באור והיא לא מתבהרת. השקיעה בתרבות יצרה עולם דה פקטו שהוא עולם חילוני עם כיפה. כלומר קיום מסוים של מצוות. במקום אדם אמוני אידיאולוגי לוהט ביראת שמיים שמרים את המדינה והחברה למקום אחר. אם אתם הייתם יודעים מה היינו יכולים לעשות עם הנוער המטורף הזה של הציונות הדתית. האידיאליסט, הישר, אוהב ישראל, הוא ישר כי באמת כאילו יש לו איזה גם חיים ישרים כאלה. אם אנשים היו עם הלהט הזה בעיניים, עם האש של האמונה, של התורה בעיניים, כבר מזמן היינו הופכים פה את המדינה. אבל השתלטו עלינו, פה, בעולם האמונות והדעות, ופה, בכבד.
בעולם התאוות, ואנחנו מנוטרלים. אנחנו לא יודעים לחלק באופן אמיתי בין שמחה בהתקדמות המדע, שזה הביא להתפתחות העולם שברא אותו הקדוש ברוך הוא ואנחנו שמחים בו, לבין החוכמה האדירה שמתגלה ואנחנו שמחים בה, ואיך אנחנו משלבים עם זה יחד אמונה שהיא אמונה עמוקה. היא לא במקום השכל והיא לא רק רגש, היא מעל הדברים האלה, וזה עוד פעם ירחיבו לכם פה הרמים. אבל זה מתחיל בעולם אמונה, שהוא עולם מוסר, אדיר, גדול, חובק עולם, רחב, יפה, עוצמתי. המוסר המקרטע, האנושי, המערבי, הוא חלום יעוף לידו. אבל כשזה לא קיים, וכל החינוך הדתי, לא יודע בדיוק מה עושים שם, אז קשה מאוד לבנות מהפכה עצומה. אני אתן דוגמה אחת למהפכה. מה שעה עכשיו? אני אתן דוגמה אחת למהפכה ואני אסביר איזה מהפכה אני חושב שצריכה לקרות בשלב הבא. כשהרב אלי סדן, אחריו הרב רפי פרץ, הקימו את שתי המכינות הגדולות במדינת ישראל, נדמה לי שהחלום היה לקחת את הנוער האידיאליסטי הזה ולבנות, אני חושב, אולי זה תוצאה, אולי זה גם הייתה המחשבה, תודעה שהציונות הדתית יכולה להתערב בנושאים הכלליים, הביטחוניים, יש לנו אמירה רוחנית עמוקה, תורה שמביאה לידי מדינה. עכשיו, מה הצליח, מה לא הצליח, אלף ניתוחים, מנתחים את זה פה הרמים בעצמם. אני אגיד לכם דבר אחד שאני חושב שלא שמים אליו לב, והוא בעיניי המהפכה הכי גדולה. כשחזרנו מהגלות, המושג דת וקיום מצוות היה מצרני, תואם, לפחדנות. הפלמחניקים, אנשי סיירת 101, אנשי השייטת, אנשי הדממה, איש לא יודע, איש לא שמע, אנשי סיירת מטכ"ל, זה היה אנשי חול, מלאי גבורה, חילונית, שהיא, עליה גדלנו, עליה היו עשירים, עליה, לשם נשאנו את עינינו. הייתה אמירה של בן גוריון בזמנו על העולם הדתי, שלא יכול להיות שבבתי הקברות הצבאיים יש חברה שאין לה, אין לה אנשים. מאז הקמת המכינות שילמנו עם ריביות את חלקנו בבתי הקברות הצבאיים. רק תיכנסו פה לחדר זיכרון. וזה עוד בלי בוגרי המכינה שנפצעו ומשלמים עד היום מחיר שהם נושאים בגופם עד סוף חייהם מהשירות של עם ישראל. מה נבנה פה? אני אגיד לכם מה נבנה פה. נבנה בתודעת העם הזה שתורה זה גבורה. חד משמעית. אם תשאלו היום כל אחד במדינת ישראל, מי הפייטרים, מי האנשים שיש להם עוז, אפילו דמויות, הם יגידו לכם רועי קליין, הם יגידו לכם דרור ויינברג, הם יגידו לכם עוד שמות שבשלושים שנה האחרונות ברוב רובם תהיה כיפה סרוגה על הראש. זה מהפכה כללית, זה לא משהו פרטי. אתה הולך לצבא כפרט לממש את האידיאולוגיה שלך. אבל אחרי שהאידיאולוגיה מתממשת גם דרכך, יש מהפכה תודעתית אידיאולוגית במדינה. תורה שייכת לאומץ, תורה שייכת להובלה, תורה שייכת לגבורה, תורה שייכת לכלליות. יש אמירה של תורה בתוך החיים. האם זה הכל? לא. יש עוד מערכות רחבות שצריך לומר בהן את האמירה הזאת. אבל אתם לא מבינים אפילו איזה גודל של מהפכה, אני בגיל, אני מחזור ג' באלי. איזה גודל של מהפכה ברמה הציבורית התחולל במדינת ישראל
בשלושים שנה האחרונות. יש לכוח לחבורה היושבת כאן להוביל מהלך הרבה יותר עמוק של זהות דתית, של מוסר, של ערכים, של אמירה. איך מחוללים את המהפכה הזאת? שוברים כולנו את הראש. ברור לי שהיא קיימת. אני חושב שאנשי בית המדרש הזה ואנשי בית המדרש בכלל ניזונים מעולם ערכים, מעולם אמונה, מעולם מוסר, שהוא גדול יותר מכל מה שמתחולל מסביבנו. ואם אנחנו נאמין בזה ונבנה את החיים שלנו ככה ונדבק בזה ונהיה לא שני מושגים של ציונות ודתית, אלא נהיה מושג אחד, כן, אנשים שהם חלקם יהיו בבית המדרש וחלקם ייהנו מיגיע כפיהם ויהיו אנשים כלליים ואכפתים, ואם לא נצליח לראות איך משמרים את המרץ ואת האכפתיות הרוחנית בקהילות, במדינת ישראל, בעשייה, אז זה יפרוץ קדימה. איפה אתם תפרצו? אין לי מושג. מה המשימות שיהיו בעוד 10 שנים אחרי שאתם תגמרו את הצבא ואת כל מה שתצטרכו לעשות, תקימו בתים ויהיו לכם משימות חברתיות, לאומיות, מדעיות, לא יודע בדיוק מה. אם נצליח לשמר את הלהט הזה של האמונה, של המהפכה, לשם מדינת ישראל הולכת, היא חייבת ללכת. זה הנושא שלה. לא גאל אותנו הקדוש ברוך הוא להקים פה את הדמוקרטיה הראשונה במזרח התיכון. הוא גאל אותנו בשביל להיות עם קדוש להשם אלוקיו אשר בחר בנו מכל העמים ונתנו את תורתו. מדינת ישראל היא ותהיה יסוד כיסא מלכות השם בעולם. אין שאלה בזה. בידינו הדבר. שנזכה.